אוקיי, טוב, אז כמו שאמרתי, אני תסריטאי וכרגע סמנכ"ל תוכן של אפריל, שעליה נרחיב בהמשך. דבר ראשון, אנחנו נתחיל בזה של מה זה מיקרוסדרות ואיפה הם נוצרו. אז היסטורית, המיקרוסדרות התחילו כתופעה סינית, והם עדיין תופעה סינית גדולה. מה שאני לפחות החקרתי ושמעתי זה שבימי הקורונה בתי הקולנוע נסגרו בכל העולם, כולל בסין, אבל שם איזשהו חכם סיני אמר, רגע, אולי ניקח את הסרטים שאנחנו לא מציגים בבתי הקולנוע, ובעצם נחתוך אותם לחתיכות קטנות, נשים אותם כזה באפליקציות כמו טיק טוק, ובעצם אנשים יצפו בזה שם, וככה במקום שישלמו $10 בבית קולנוע, איכשהו נגרום להם אולי לסלם 8 או $10 על זה באפליקציה. ומה שקרה זה שהדבר הזה בסין מאוד מאוד הצליח, והוציאו הרבה יותר $8 ו$10 מאנשים באפליקציה הזאת, וכמו שנראה בשקף עוד מעט, אה, אה, תכלס היום, השנה הולכת להיות השנה שבה שוק המיקרו-סדרות בסין יעשה יותר כסף מאשר שוק הקולנוע הסיני. זאת אומרת, מיקרו-סדרות יעשו יותר כסף ממה שסרטי קולנוע, כולל בלוקבאסטרים אמריקאים, כולל בלוקבאסטרים סינים, עושה, אוקיי? אז חשוב, מבחינתי חשוב קצת להבין מאיפה זה נוצר, כי הרבה אנשים שאומרים להם מיקרו, כאילו המושגים הם זה מיקרו סיריס או שואו דרמה, מיקרו דרמה זה כזה החלאה יפה, אבל אין כזה, מיקרו סדרה או שואו דרמה. יש קווי דמיון לקולנוע, יש קווי דמיון לסרט, כי רוב האנשים חושבים שזה כאילו מין איזה סדרת רשת, ולמען האמת זה לא, זה פשוט סרט קולנוע מחולק בצורה אחרת, ככה אני רואה את זה לפחות. וחשוב להבין שזה בעצם צמח משם, כי זה התחיל בסרטים שחתכו אותם, אוקיי? אז קודם כל בואו נגדיר מה זה מיקרו סדרה, כי הרבה אנשים יכולים להגיד, זה כמו סדרת רשת, זה פרקים קצרים וזה, זה לא מדויק. גם מושג פרק הוא מושג מטעה קצת במיקרוסדרה, ואני רוצה רגע לחדד את העניין הזה. קודם כל מדובר בסדרה בפורמט שהוא ורטיקלי. מצלמים אותו גם ורטיקלי, אפשר גם כמובן לצלם רוחבית, אבל אתם תלמדו, מי שמתעסק בהפקות של הדבר הזה, מצלמים ורטיקלית. יש לזה כללים, חוקים, יתרונות, חסרונות, צריך להכיר את זה. וזה משודר ורטיקלית. אמ, יש כאן מושג שכאילו הפרקים הם בין 60 ל-90 שניות. בין 60 ל-90 שניות. עכשיו, יש שני דברים שצריך להבין לגבי הפרקים האלה. אחד, זה לא פרקים במובן המקובל. זה לא פרק אריסטוטלי שיש לו מה שנקרא התחלה, התפתחות, וסוף וזה. אבל יש מהלך שהוא בעצם, זאת אומרת, לצורך העניין, סצנה מסוימת של שתי דמויות מדברות, יכולה להתרחש על פני 3 דקות ובעצם להכיל 3 פרקים. אז מה מגדיר את הפרקים? מה שמגדיר אותם זה קליפהנגר. יש דמות חדשה נכנסת, פרט אינפורמציה מסוים מתגלה, הדבר הזה כאילו בעצם גורם לזה שכל 60-90 שניות יש קליפהנגר, יש איזה מנת דופמין כזאת שהצופה או הצופה מקבלים, כי זה מושך אותם לראות את הפרק הבא, בסדר? וזה רכיב מאוד מאוד חשוב בבנייה של המיקרוסטורות. אז לכן, זה לא בדיוק פרקים במובן האריסטוטלי שלהם, אלא זה מקטעים של 60 עד 90 שניות, שבעצם גורמים לך להבין איזה משהו, ומשאירים אותך במתח בשביל לראות את הדבר הבא, בסדר? הרוחב היריעה של מיקרו סדרות הוא באזור 60 פרקים, 60-70 פרקים. אז אלה מכם שטובים במתמטיקה, 60-70 פרקים כפול 60 שניות סלש 90 שניות, יוצא בממוצע משהו כמו 75-80 דקות ליצירה. אז למי שיודע, זה בעצם, לדעתי חוק הקולנוע הישראלי, או הגדרת סרט קולנוע, זה בין 72 דקות ל-90 דקות. זה מרחב של סרט, בעצם יש לכם סרט. וכאן אני רוצה לתת את הפיצוח הראשון שלדעתי עולם המיקרו-סדרות פיצח איזה משהו שהוא מהותי ברמת הגילוי והפוטנציאל. והדבר הזה זה, המיקרו-סדרות לוקח את השורט פורם של הוידאו, ומחבר אותו לחוויית צפייה של לונג פורם. מה הכוונה? הרי טיק טוק ואינסטגרם, הרי כולנו יודעים שזה עובד, אוקיי? כולנו יודעים שזה עובד, אנשים מסביבנו רואים את זה, רק מה? אין נרטיב. אתה רואה חתול חמוד, אתה רואה כלב חמוד, אתה רואה רקדנית חיננית, אתה רואה מישהו מנקה שטיח, אין רצף. זאת אומרת, המוח שלך עובר איזה רפרש כזה כל 30 עד 60 שניות. עולם המיקרו סדרות בעצם לקח את הקצב הזה, את הדופמין אינג'קשן הזה, אבל שם אותו על נרטיב. אתה עדיין מקבל את האפ הזה כל 60-90 שניות, אבל
זה על אותו נרטיב, זה עם אותם דמויות, זה אותו סיפור. ויש כאן חיבור בין מה שנקרא האומנות הקולנוע ואומנות הסיפור כמו שאנחנו מכירים אותו, לבין הקצב כאילו הקהל מתחיל להיות יותר ויותר רגיל, במיוחד הדורות הבאים, מתחיל להיות יותר ויותר רגיל לקצב הזה, בסדר? אז זה מבחינתי חדשנות גדולה מאוד של המיקרו סדרות. קליפהנגרים דיברנו, זה רכיב מאוד זה. עוד דבר שהוא נכון לכרגע, אני בכוונה אומר אותו, בעצם אתה מפיק 60 עד 60 עד 70 פרקים כאלה, אתה מפיק פיצ'ר, בסדר? בתקציבים שהם נעים ממקומות כמו סין וכאלה, שהם מקומות מאוד מאוד נמוכים שמפיקים מאוד, מאוד בזול, ועד, בוא נגיד, ההפקות הדגל כרגע האמריקאיות, שמדברות על 200-300 אלף דולר להפקה אחת כזאת של מיקרו סדרה. במונחים הפקתיים זה הפקות דלות תקציב. ואני מכין מראש, כאילו, שוב, לקראת השאלות, אם תצפו בהרבה תכנים כאלה, אתם תראו שזה לא בהכרח שחקנים טובים, זה לא high-end, זה לא budget B-movies כרגע, productions, אבל, וזה האבל המשמעותי, השוק הזה לדעתי הוא רק בתחילתו, והדברים התבגרו, ויש לי אחד המשפטים שכבר אומר בהרצאות, אני אגיד אותו, לדעתי White Lotus עונה 8 יהיה מיקרו סדרה. למה? מיד אני ארחיב על זה. עכשיו, בעצם הדבר הבא שאני רוצה להגיד זה כאילו, יש עוד פטנט מהותי מאוד מאוד, והוא הסיבה שלדעתי White Lotus עונה 8 יהיה מיקרו סדרה, וזה בעצם במודל מוניטיזציה של המיקרו סדרות. בעצם זה בא מעולם הגיימינג. כאילו צריך להבין שהחברה מיד אני ארחיב עליה, החברה שגרמה לשינוי המהותי בזה שהמערב אימץ את המודל הסיני, היא בעצם חברת בת של חברת גיימינג, אוקיי? זאת אומרת, זה בא מעולמות הגיימינג. עכשיו, מה בעצם קיבלנו מעולמות הגיימינג? איך עובד מודל מוניטיזציה של משחק? תחשבו, קנדי קראש, קלאש רויאל, בינגו בליץ, ווטאבר. אתם מקבלים, לרוב אתם נחשפים לזה ברשת החברתית, רואים איזה, יאללה בוא תכנס לשחק. אתה נכנס, אתה מתחיל לשחק, אין שום חסם, אתה לא צריך לשלם סאבסקריפשן, אתה מתחיל לשחק. וברגע שאתה משחק כמה משחקים, אומרים לך, אוקיי, נהנית מהמשחק, אז בוא תראה פרסומת, בוא תעשה צ'ק אין, בוא תעשה סאבסקריפשן, בוא תקבל פס יומי, בוא תשתף באבנט. תשוו את זה רגע למודל של נטפליקס או דיסני או אמזון. נטפליקס, בוא ניקח את נטפליקס הגדולה. נטפליקס, אתה לא יכול לראות כלום עד שלא שילמת סאבסקריפשן, וברגע ששילמת סאבסקריפשן, כאילו הכל נפתח בפניך, ואז אתה מתחיל לראות א' וב' וג' וד', ואתה כאילו אחרי שבוע יש לך תחושה שאין שם כלום ואתה סתם משלם כסף. או אולי יש שם סדרה אחת טובה, אתה גומר אותה ביומיים או בבין של סוף שבוע, ומרגיש שכאילו החומר לא מתרפרש. עולם המיקרו סדרות עובד כמו גיימינג, אתה נכנס לאפליקציה ואתה יכול לראות מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, ראית סדרה ראשונה, 3 פרקים, לא אהבת, נקסט. זה גם פרקים קצרים כאלה, דקה, דקה וחצי, אתה מבין את הקטע. אתה עובר לסדרה השנייה, ראית הסדרה השנייה, 5 פרקים, 6 פרקים, לא תפס אותך. אוקיי, אתה עובר הלאה, 8 פרקים, 10 פרקים, 12 פרקים, תפס אותך. אם זה תפס אותך, ותמיד עוצרים בנקודה כאילו שהיא מאוד, ובגלל זה קליפהנגר זה מושג מהותי פה. אומרים לך, אוקיי, אתה רוצה לראות את הפרק הבא? אין בעיה, בוא תראה פרסומת, בוא זה. זה נקרא, שוב, אני בכוונה מדבר את הסרטאים פה, אני לא נכנס בעובי הקורה של זה, אבל חבר'ה כאן שהם יותר מודעים להפקה או זה, בעצם זה עולם של מיקרו טרנזקשנס, וזה דרך פשוט, כאילו, באופטימום, תחשבו, סאבסקריפשן של נטפליקס אתם משלמים 8-12 דולר, תלוי כאילו באיזה חבילות, במיקרו טרנזקשן כזה, בן אדם יכול לשלם על סדרה אחת להגיע ל-20, לפעמים עד 50 דולר. זאת אומרת, הרווח שהערוצי או הפלטפורמות האלה מרוויחות פר יוזר על פר תוכן, הוא הרבה יותר גבוה. וזאת הסיבה, לדעתי, שכולם יהיו שם. זו הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה היא, וכאן אני אומר, יש לי קבוצת מיקוד בבית של כמה גילאים, אז כשהתאומות של בנות ה-11 חוזרות הביתה, מה שהן רואות בסלון, ויש לנו את הכל, אמזון, דיסני, הכל, הן רואות טיק טוקים ויוטיוב שורטס, ולדעתי כשהן יהיו בנות 20, רוב הסיכויים שהטלוויזיה שלהן בסלון תהיה בכלל אורכית ולא רוחבית. אז כשאני מצליב את שינויי הרגלי הצריכה של הקהל מצד אחד, עם, עם המודל המוניטיזציה הרבה יותר יעיל הזה של המיקרו סדרות שלקוח מעולם הגיימינג, אני לפחות נמצא במסקנה שכאילו, לא רק אני מסקנה, אחי, זה כאילו כרגע כולם בהיסטריה מהדבר הזה, הוליווד כאילו, כולם גילו את המיקרו סדרות, ובעצם אני חושב שזה כאילו לשם התוכן הטלוויזיוני הולך.
כמובן שזה מעלה כל מיני שאלות, כמו רגע, מה אם אנחנו, זה אני משאיר לשלב השאלות, שתשאלו בהמשך, בסדר? עכשיו, בואו נדבר בעצם, אתם צריכים להבין, כאילו, בסין, כמו שאמרנו, זו הצלחה גדולה. ובמערב, זה תכלס התחיל בסוף שנת 2022, 2023 זה התחיל ככה להמריא. הראשונה שעשתה את זה הייתה חברה שקראו לה ריל שורטס, כמו שאמרתי, חברה סינית, שהיא חברת בת של חברת גיימינג סינית. ולא משנה, צריך להבין גם, חברות גיימינג יש להם הרבה מידע על היוזרים שלהם, אז הם ידעו זה. ואחד הדברים, בעצם הקהל הראשון שמאמץ את המיקרו סדרות, ולכן מי שנחשף לזה בטיקטוק, באינסטגרם וזה, רואה כל מיני דברים שנראים כמו טלנובלות. הקהל המרכזי כרגע והגדול ביותר הוא קהל שנקרא Working Moms, זה אומר 25 עד 55. אה, עכשיו, החוויית צפייה במיקרו סדרות היא לא במקום נטפליקס כרגע. היא לא במקום להתיישב בתשע בערב אחרי שמשקיעים את הילדים ולראות את הסדרת איכות שרואים אותה בסוף היום. היא מחליפה, המיקרו סדרות מתחרה עם גיימינג, מתחרה עם הקנדי קראש, זאת אומרת, במקום במטרו, בדרך לעבודה, בהפסקת קפה, בשירותים, במקומות שכאילו יש איזה כמה דקות כאלה to refresh yourself, שמה זה המקום של המיקרו סדרות הזה, ולכן רוב כרגע התכנים שרואים בספייס הזה של המיקרו סדרות, זה תכנים שבהגדרתם המקצועית, זה נקרא high stake fantasy romance. או בשפת העמך, טלנובלות מלודרמטיות, או במקרים מסוימים רומנים למשרתות או כאלה, זאת אומרת, זה דברים שתמיד יש סיפור אהבה כזה, גורלי, נסיבות, עכשיו זה יכול להיות בשפע של ז'אנרים, מיד גם נראה דוגמאות, אבל זאת הסיבה, זה הקהל המרכזי, אבל אני גם גיליתי דברים שלא ידעתי עד לפני שנה, אה, זה למשל בקנדי קראש או בבינגו נגיד, או משחקים, זה קהל שהוא רובו נשי. אז לכן המיקרוסטורות מצא את הקהל הזה anyway דרך חברות הגיימינג, ולכן זה גם התכנים הראשונים שמייצרים. וכמו שאתם רואים, עשיתי כאן כאילו, זה הכל סביב העולם, זאת אומרת, מדברים על משולשי אהבה, על כאילו מערכות יחסים של עניים, בדרך כלל זה עניות ועשירים, secret identity זה כאילו מין נרטיב נורא נורא חזק בדברים האלה, כן כאילו דרמות שקורות במקומות עבודה, זה גם כאילו במשרדים, דברים ש... שוב, כנראה קשור פשוט להוואי החיים של הצופות עצמם. Forbidden Relationship, Family Secrets, אוקיי, זה כל טרופים כאלה שהם סביב דברים דרמטיים שדרך אגב כל סדרה באשר היא, גם בנטפליקס, אמזון וזה, מתעסקת בזה, אבל היא מאוד מאוד, כאילו, אלה התכנים הבולטים. עכשיו, שוב, זה שקף ככה, זה רק שתראו, כאילו משנה לשנה, זה דרך אגב הצגה של השוק הסיני, אז כמו שאמרתי, הבטום ליין, השנה השוק הזה במיליארדים עוקף את שוק הקולנוע ונהיה יותר גדול. עכשיו, הנה המסך של ריל שורטס, תראו לו את הלוגו פה למעלה. ריל שורטס בעצם, כמו שאמרנו, החברה הראשונה שפרצה, יש להם, אתם יכולים, קודם כל, ממליץ לכם, תורידו אפליקציות, מיד אני אתן גם שמות נוספים, כמו ריל שורטס, דרמה בוקס, קנדי ג'אר, דרמה וייב, זה הכל סביב אותם זה, וגם מיד אנחנו נתייחס לזווית הישראלית, שגם אני בתוכה. אבל ריל שורטס הם הראשונים שפרצו את הדרך, כי עוד אחד הדברים שאולי חלק זוכרים, לפני כמה שנים היה מיזם גם של סדרות קצרות כאלה, שקראו לו קוויבי, השקיעו בו מיליארדים, אני חושב שזה כאילו דיבור שסטיבן שפילברג היה מעורב בזה וזה, לא הצליח, כאילו הפסיד את כל הכסף. והסיבה, יכול להיות שהוא היה מוקדם מדי, יכול להיות שהוא לא עבד במודל מוניטיזציה הזה, הוא עבד בסאבסקריפשן כמו נטפליקס, יכול להיות שגם זו הסיבה שהוא הפסיד, ולכן רק בשנת 2023, ריל שורטס, פתאום זה עבד להם. ויחד עם זה שעבד להם, נוצרו פשוט המון המון, דרך אגב, הפוסטר הזה לקוח מתוך אחת הסדרות המצליחות ביותר שלהם, נקראת Breaking the Ice. סרט רומנטי פר אקסלנס, כאילו טלנובלה טורקית פר אקסלנס, עם שחקן אוקי די חתיך. עוד אחד מהדברים המעניינים, הצמד הזה של השחקנים הופיע חצי שנה קודם במיקרו סדרה שקוראים לה We Will Meet Again, אותו סיפור, אותו סיפור לחלוטין, גם כן סדרה מאוד מצליחה. עכשיו, מה שריל שורטס עשו זה לא אמרו יאללה בוא נמציא עכשיו משהו אחר לגמרי, לקחו את אותם שחקנים, כתבו סיפור מאוד דומה, רק יותר טוב דרך אגב, והסדרה התפוצצה. ומה שקורה זה שהם עובדים אחרת, הם לא עובדים כאילו תוך יאללה בוא נמציא את הגלגל, נביא פה איזה, הם לוקחים, רואים שזוג עובד, הם עושים לו עוד סיפור שדומה מאוד לסיפור הקודם, ועושים פשוט הרבה כאלה.
בסדר? אז הנה כאן אתם רואים מבחר של האפליקציות. הספייס הזה, שוב, אני נחשפתי לעולם המיקרו סדרות לפני שנה וחצי בערך, קצת מוקדם. בזמנו פנו אליי ממיזם שאז קראו לו משהו אחר, היום קוראים לו שורטיקל, שזה חברה ישראלית, דרך אגב, החברה הישראלית הראשונה שבאמת הוציאה אפליקציה, ושם דרכם הכרתי את עולם המיקרו סדרות. לימים, לא משנה, קצת מאוחר יותר בעצם קיבלתי טלפון מגרוס הפקות, והצטרפתי למיזם שהוא בעצם תחת יואב גרוס, שקוראים לזה אפריל. זה בעצם אפליקציה, בדיוק כמו האפליקציות האלה, שמייצרת מיקרו סדרות, ויוצאת באפליקציה. אנחנו ממש משיקים את זה בימים הקרובים. כל אחת באפליקציות האלה אפשר לראות גם ברמה של כמה הן מרוויחות, אני לא זוכר זה פר חודש או פר יום, זה דבר, אבל כאילו זה ביג ביזנס, וכאילו יש הרבה התעסקות עם העניין הזה. בישראל, נכון לכרגע זה, יש את שורטיקל, יש את גמא טיים, ויש אותנו, את אפריל, שכבר כאילו מה שנקרא אופריישנל, אבל אני יודע לפחות, יש כאילו לפחות 3 או 4 שמות נוספים של אפליקציות כאלה שזה, זאת אומרת זה משהו שקורה כרגע. עכשיו חשוב לי להגיד, כל האפליקציות שאני מכיר כרגע, למעט מיזם אחד שאני שמעתי עליו כאילו שהוא מיקרו סדרה, והוא הולך להיות מיקרו סדרה ישראלית. למעט המיזם הזה, כל האפליקציות שאני מדבר, כולל האפליקציה על אפריל, הן לא מתעסקות בתכנים ישראלים. זאת אומרת, אנחנו מצלמים תכנים באנגלית או בשפות אחרות, ומייעדים את התכנים האלה לעולם. אני כן אגיד, כאילו, שורטיקל, האסטרטגיה שלהם הייתה קצת יותר מיטו, שוב, בראייה מהצד, קצת יותר מיטו, זאת אומרת, הם לקחו מותגים מצליחים ועשו להם כאלה מיטו, שזה, כמו שאמרתי, זה מאוד נפוץ באתר הזה, בעולם הזה. גם עלו עם איזה משהו אחר לגמרי של true crime, כאילו קצת, זאת אומרת, יש להם קצת מיקרו סדרות, אבל יותר הפורטה שלנו, מה שמייחד אותם זה true crime, ואנחנו באפריל, אומר זה, הלכנו לכיוון שהוא יצירתי יותר, הוא מיוחד יותר, לא אמרנו יאללה בואו נעשה בדיוק me too כאילו זה, אלא כן לקחנו, עושים טוויסטים חכמים, בעצם קצת ברמת הכוונה שלנו להגיע ל-next level של הסטורי טלינג במרחב הזה, עדיין high stake fantasy romance, אבל יותר מתוחכם, with a twist, כאילו מיד נראה לכם את השואו ריל. אז זהו, זה כאן הגעתי, זה בעצם, אני הצטרפתי לחברה הזאת התחלתי לעבוד ביולי, אוקיי? שתבינו, יולי, אני אגיד משפט כאילו זה, יש לי בסך הכל קריירה ארוכה ומכובדת עד אוגוסט 2025, זאת אומרת לפני 3 חודשים, כתבתי עשרות תסריטים בחיי, אבל מתוכם 13 הופקו, שזה דרך אגב מאוד מכובד למישהו בקריירה שלי, 13 תסריטים, יצירות, סרטים, סדרות וזה הופקו. ב3 חודשים האחרונים הופקו עוד 11 תסריטים שכתבתי, זאת אומרת הכפלתי את כמות היצירה המופקת שלי ב3-4 חודשים האחרונים, והנה כאילו לצורך העניין 10 מההפקות האחרונות שצילמנו, כאילו כתבתי, צילמנו, ערכנו, ובייסיקלי כולן כבר מוכנות ובאפליקציה ב3-4 חודשים האחרונים. זאת אומרת קצב העבודה הוא מטורף, דוחף קדימה, העולם הזה חם ומבעבע. אני רוצה רגע להראות טריילר, אז רגע אני צריך לעשות סטופ שיירים ולהחליף שייר. אוקיי, כן, שנייה רגע. אתם רואים את הוידאו? שמישהו יעניין לי רק. רואים, כן. תעשה שר לסאונד. שומעים? לא. רואים אבל לא שומעים. אבל לא שומעים בדיוק. לא שומעים? לא, אתה צריך לעשות אוקיי. שר לסאונד. רגע, share sound, yes. ו-optimize for video sharing, yes. אוקיי, sorry. מההתחלה. רגע, עכשיו שומעים? כן. אוקיי, אז מההתחלה, קדימה. Am I interrupting? Get out! I must verify the act is completed. We were kidnapped. Don't you care about that? Kidnapped into a palace to marry a prince? That's not kidnapping. That's a lottery win. What's it like having a penis? Do you helicopter it in the mirror?
What do you mean? This is so wrong. Why does it feel like the first right thing I've done? I can't understand any of this without you. Every lie you tell, your boy loses something. Please, Jackson, don't do this. You should have thought about that before you teased me. How could you? Why don't you go and take a trip to the rehab? Nobody touches my Willow. Hello? Any millionaires? You're insane! I will show you insane! Promise me forever. Yeah. רגע, שנייה, אני חוזר רגע לפוסטרים. אז כמו שאפשר לראות גם בפוסטרים, כאילו עשינו, יש סדרת גייז, יש סדרת ערפדים, זאת סדרת סייפיי בייסיקלי, כי היא חוזרת בזמן 3 פעמים למנוע את תמותה. יש שתי סדרות שהן שונות לחלוטין ויש ביניהן איזשהו קשר תמטי, אבל לא נרחיב על זה עכשיו. זה סדרה, זה כאילו באמת סוג של טלנובלה טורקית כזאת, על מישהי שצריכה להיכנס להיריון בשביל 2 ביליונרים, כמו שראיתי, אישה קצת פסיכית. סדרת מאפיה, שתי סדרות קומיות, ועוד זו סדרה שהיא סוג של טוויסט פנטסטי כזה. אז בייסיקלי עושר רב של הפקות, ואנחנו גם מתכננים לעשות הפקות נוספות. עד כאן סקירה מאוד מהירה של מה זה מיקרו סדרות, מה זה, גם סקירה של השוק פחות או יותר. זהו, מכאן, איפה הצ'אט? לא פתחתי אותו לראות, אני רואה שיש רק אחד. אוקיי. יאללה, אז נפתח לשאלות. אף אחד לא שאל שאלה, אף אחד לא שאל. הכל ברור. לא, לי יש שאלות, אבל... רגע, דבר אחד חשוב לי להגיד, נמצא איתנו פה, שוב ראיתי הרבה שמות, הרבה אנשים שזה, נמצא איתנו עמית רודרמן הוא ביים לנו 2 סדרות, ערך, זאת אומרת יש כאן אנשים שכבר מה שנקרא working in the short drama space. זהו, רק עמית, היי. כן שירה. אז אתה כתבת את כולם? כאילו אתה התסריטאי היחיד בחברה? זה מה שקורה? כן, אני אגיד איזה משהו כרגע, ואני אגיד איזה משהו. שוב, אני חושב שפעם קודם דיברתי על AI, או כתיבה עם AI, אז מיקרו סדרות הוא לא בהכרח קשור ל-AI. הוא לא, זאת אומרת, זו תופעה שהיא נפרדת, זה לא משהו שנובע מ-AI כמו אייג'נטים או דבר. אבל יש קשר כרגע בין הדברים, כי בזמן שמתרחשת מהפכת ה-AI, יש גם את המיקרו סדרות, והדברים לפעמים הם חופפים. אז לצורך העניין, כן, אני כרגע, ודרך אגב, לא כל החברות עובדות ככה, אבל אני כרגע, זאת אומרת, יש לי את היכולת לייצר כאילו בעצם את כל ה-IP של החברה. אז זה לא אומר שזה יימשך ככה, זה תלוי בווליום שלנו, אבל בווליום של, בוא נגיד, אפילו כמה עשרות הפקות במהלך של רבעון או חצי שנה, אז זה משהו שכן, אני משתלט עליו לבד. ותרחיב קצת למה החברות שפועלות בארץ עושות סדרות לחול, וזה לא משהו שכאילו שמעו עליו בארץ, לא מתאים לארץ, זה לא נראה לך כאילו... למה אתם כותבים באנגלית? אני אנסה להגיד את זה בצורה עדינה. השוק הישראלי שוק קטן, במונחים עסקיים הוא לא מעניין בכלל. אפילו כשאתה עושה סדרה, זאת אומרת, אף אחד, כאילו, גם כשאתה עושה סדרה לכאן 11 או לקשת, בסופו של דבר, היום בישראל, אם לא ייכנס גוף שידור גדול, הסיכוי לזה הוא מאוד נמוך. גוף שידור הוא בינלאומי גדול, זאת אומרת, אם מראש נטפליקס לא נכנסים ו-50, 60, זה כאילו... אז השוק הישראלי הוא קטן, לכן הוא לא מעניין, ובגלל שיש כאן חברות גיימינג, זה בא משם, אז אומרים, יאללה, בוא נכבוש את העולם. אני חושב שלחלוטין התופעה הזאת תתרחב, ותגיע גם לישראל, ואני אגיד כאילו, חסם הכניסה כרגע הוא מאוד נמוך. בעצם בתקציבים יחסית נמוכים אתה עושה מיקרו סדרה, שהסיכוי, מרגע שהאפליקציות התחילו לתפוס וכאלה, וגם יהיו לוקליזציות בטריטוריות השונות, הסיכוי שאנשים יראו את המיקרו סדרה שלך, לדעתי הוא הרבה יותר גבוה מאשר סרט, שכאילו נמצא, זאת אומרת, עולם הקולנוע נמצא לא במקום מדהים, ויש כאן גם מודל כלכלי שבאמת יכול להחזיר את ההשקעה הזאת, ולגרום לזה שתעשה עוד סרט ועוד סרט ועוד סרט.
אתה יכול קצת להרחיב על תהליך הכתיבה של זה? כאילו בהתחלה אמרת שהפרקים הם של 90 שניות ובסוף כל פרק צריך להיות קליפהנגר, שאני מבינה שזה לא קליפהנגר ממש, אלא תחלופה של הסיטואציה, שדמות חדש נכנסת ומשהו חדש קורה, אבל איך, מה אתה עושה כשאתה ניגש לכתוב דבר כזה? איך זה נראה? קודם כל, זה 60 או 90 שניות, עדיף 90. לכוון את זה ל-60. במונחים תסריטאיים פרקטיים, ולמעלה התחלתי ללמד את זה, זאת אומרת שאני מלמד תסריטאות, אחד הדברים שאני מתחיל להגיד לאנשים, גם כשכותבים קולנוע וגם כשכותבים סדרות טלוויזיה, אתם צריכים להקפיד שבסוף עמוד יש לכם קליפהנגר. סוף עמוד יש לכם קליפהנגר. למה? אתם צריכים להבין שבצד היצירות המקוריות, כרגע יש גם תופעה שנקראת repurposing, שבעצם לוקחים, סתם לוקחים את חגיגה בסנוקר, וחותכים אותו למקטעים של 60-90 שניות, ושמים את זה בטיק-טוק, וזה רץ. עכשיו, אז כל התוכן שנכתב, יעבור איזה repurposing בשביל כאילו להימכר במעטפת החדשה הזאת, וגם סרט, סתם דוגמא, כתבתם סרט קולנוע, יכול להיות שתקבלו את הקרן ותעשו אותו, הכל טוב, אבל גם אם לא, אז אם פתח לכם אפשרות ערוץ של מיקרו סדרות, לא תגידו, לא, אבל הסרט שלי הוא לא, עד שהוא מניע, לא, אתם צריכים זה. עכשיו עוד טיפ אחד שהוא מאוד חשוב, שוב, זה כאילו, זה ברור מאליו, אבל ההחלטה של הצופים והצופות מתקבלת פחות או יותר עד פרק 12. הווה אומר, ב-12 דקות הראשונות, צופות שלכם בעולם המיקרו-סדרות, מחליט אם הוא משקיע כסף, אם הוא קונה את המיקרו-סדרה שלכם. לכן, 12 הדקות הראשונות הן לא אקספוזיציה ארוכה וטרחנית שתרחיק אותו, אין דבר כזה. אתה צריך לתפוס אותם. אתה צריך לתפוס אותם מהר, ושממש ממש ירצו לראות את המיקרו-סדרה שלך. אז סליחה רגע, סליחה, שומעים אותי? כן, מיקי, מה את רוצה לעשות? אני רוצה לדעת אם הסדרות האלו צריכות להיות מהירות, כי לפי הרושם שראיתי, מאוד מהירות, הכל בקצב, הולך בקצב מאוד מהיר. ואם יש לי תסריט, מה אני אמורה לעשות? לא הבנתי את השאלה. לפי מה שהראית, אני רואה שהכל רץ שם, ממש בקצב מאוד מהיר. האם זה נכון, צריך, הדקה וחצי האלו, כן, צריכים להיות מאוד מהירים, הקצב של התסריט, כן. של הסרט, של התסריט. התשובה לזה היא כן. תרחיב. תן איזה עצה על כתיבת משהו מהיר, זה רק בנושא, או... אמ, מה זאת אומרת? לתת לנו עצה לכתיבה זה משהו מהיר? תשמעו, קולנוע, סתם דוגמה, יש לך קולנוע ואתה אומר, אני אעשה שוט ארוך כזה של 3 דקות, אווירתי, זה יכול לעבוד בקולנוע, זה לא יעבוד במיקרו-סדרות. אתה צריך מה שנקרא, בטח בפרק הראשון, לא רק בפרק הראשון, אפילו בששת הפרקים הראשונים, אתה צריך כאילו להיות מאוד מאוד אינטנסיבי. עכשיו אתן לנו דוגמאות, נגיד Breaking the Ice, בסדר? אותה סדרה, באמת אחת מהפנתיאון. בפרק הראשון יש אקספוזיציה של 20 שניות שאתה מבין שהם זוג חמוד, והוא שחקן אוקי שעומד לצאת להגשים את החלום שלו בנבחרת. בשנייה ה-32 הבחורה מגלה שהיא בהיריון. בשנייה ה-38 היא הולכת להגיד לו שהיא בהיריון, אבל האמא שלו תופסת אותה ואומרת לה, אם את אומרת לו שאת בהיריון, את הרס לו את הקריירה וזה פה ושם, קחי $500 ולכי תעשי הפלה ותיפרדי ממנו עכשיו. כל זה קורה בדקה הראשונה. עכשיו, לא לבזבז זמן, אתה אומר. בנטפליקס זה היה קורה כאילו אחרי 15 דקות, כאילו משהו כזה. אז אין, כאילו, זה קצב העברת אינפורמציה מאוד מאוד גבוה, בסדר? וזה. עכשיו אני אחזור רגע לשאלה ששירה שאלת אותי. אני, תכלס, כאילו, שוב, בניתי ממש מתודה, אבל כאילו, תסריט הרי בנוי מסצנות, בסדר? כאילו, גם כשאתה כותב פרק טלוויזיוני, יש פרק, אבל הוא עשוי מסצנות. אז גם כשאתה כותב סרט, הוא בנוי מסצנות. עכשיו, כמו שאמרנו, סצנה אחת יכולה להיות 3 פרקים, 4 פרקים, למען האמת, כתיבה טובה שבנויה לכיוון הפקה, תגרום לזה שבעצם כתבת סצנה מצוינת, שמצטלמת עם 2 דמויות, בלוקיישן אחד, מחזיקה 12 דקות, ואומר, מחזיקה כמעט 10 פרקים, אבל קורה משהו. אז בעצם, אבל הדרך שבה התסריטים שלי כרגע כתובים, הם מחולקים גם לסצנות וגם לפרקים. זאת אומרת, גם בתוך כל סצנה יש פרק 32, לא משנה, פרק 15, פרק 16, וכתוב כאילו, ויש קליפהנגר לקראת הפרק.
מה אוקיי, אני קורה? הולכת קצת לשנייה, רגע, אני הולכת לשאלות מהצ'אט, ואנחנו תכף כן. נחזור לעוד שאלות. אז חיים שואל אם כל החברות בתחום מפתחות את התוכן אינאוס, או שיש פתיחות לקבל הצעות חיצוניות, זו שאלה מגניבה אם יש לי הצעה לסדרה. כן. איך אמורה לראות הצעה לסדרה כזאת, ומה הפוטנציאל הכנסות של כותב על פרויקט כזה? האם כמו יוצר ששותף בנכס האינטלקטואלי, שזכאי גם להכנסות מהסדרה, או רק שכר על הכתיבה, ואם בכלל, מה זכויות היוצרים סביב כן, כן, דבר כזה? אני קורא את זה. אוקיי, אני עונה על זה ככה. כן, יש פתיחות, סתם דוגמה, שורטיקל שדיברתי איתם בהתחלה, היה להם חדר כותבים, האמת גם הם עבדו אינאוס, אבל כאילו היו בכל זאת תסריטאים שהם נכנסו פנימה, ויכול להיות תחלופה מסוימת, אז זה ברמה העקרונית. אבל אני אחלק רגע, יש אפליקציות ויש חברות הפקה. אפליקציות זה כמו שתגיד, אוקיי, אני רוצה להגיע עם תסריט שלי לנטפליקס. אתה מן הסתם לא תגיע עם תסריט שלי לנטפליקס, אתה תגיע למפיק שיכול להגיע לנטפליקס ולהביא אותו. אז גם פה יש מצב, יש כאילו מין איזה בלו אושן כזה, שבעצם יש לך תסריט טוב, אתה מוצא מפיק, יכול להיות שיש לו משקיע, יכול להיות שהמפיק עצמו ישים, כי שוב, העלויות עצמן הן לא בהכרח מאוד גבוהות, ואז לייצר מיקרו סדרה שאתה יכול אחר כך למכור אה, זאת אומרת, לאפליקציות. זו אפשרות אחת. אפשרות נוספת זה באמת to get commission, כמו שעובדים בטלוויזיה, ואתה כאילו מקבל commission. אבל שוב, אני רוצה כאן לנצל, ברגע שתפתחו את הראש, כי המחשבה הקונבנציונלית שאנחנו קצת נעולים בתוכה, זה יש בישראל איקס ערוצים, שהם לא רבים דרך אגב, וכולם רודפים אחרי התקציבים המעטים שיש להם. כאן יש עולם חדש, עולם חדש. יכול להיות שתגיע לחברת הפקה שמחפש תסריטים כי היא רוצה לצלם מיקרו סדרות במקומות אחרים. יכול להיות שתגיע לפלטפורמה שבדיוק נפתחה. שוב, יכול להיות שגם פלטפורמות בישראל, כי יש, באמת, יש לפחות 6 שאני יודע עליהן. אז אתה יכול להגיע, ואז להיכנס דרך הדבר הזה. אוקיי, אז זה... בקיצור, לשאלה, כן, מקבלים הצעות ממקומות חיצוניים, אתה צריך פשוט לחפש את הדרך. איך אמורה לראות הצעה כזאת? היא נראית בדיוק כמו מסמך הגשה לסרט וכאלה. זאת אומרת, צריך להבין על מה הסיפור, מה מדליק בו, בסדר? והאם הוא יעבוד בספייס הזה, זה לא שונה, אוקיי? מה פוטנציאל ההכנסות של כותב, אוקיי. ברמה העקרונית זה כרגע עולם קצת, זה עולם קצת לא מוגדר. זאת אומרת, זה לא כמו הקרן שאמרה, אוקיי, בקרן הקולנוע, אם אתה מקבל את הקרן, אתה מקבל אחוזים כאלה וכאלה. זה חברות מסחריות שמתנהגות כמו, אתה יודע, כמו שתגיד, אוקיי, כמה אני מקבל בקשת, או כמה אני מקבל בכאן 11, או כמה אני מקבל בעוד. כמה שהם מחליטים באותו רגע, או מה שמסונכרן. אז יש פה פשוט עולם שמצד אחד יכול לשלם על תסריט אחד ברמה של כמה אלפי דולרים בודדים, זה הסכומים שאני מכיר בתוך העולם הזה, ועד מצב שאתה כאילו, כמוני לצורך העניין, נכנס לתוך סטארט-אפ כזה, ובעצם עובד בתוך סטארט-אפ ומייצר לא את התכנים. בסדר? יש אחוזים קרדיט שנייה. איפשהו? השם של התסריטאי כתוב איפשהו? בתוך זה לא. כאילו, אם סתם אתה נכנס לדאטה בתוך הזה, אבל לא בהכרח, זה לא כאילו created by. אבל, וכאן אני חייב להגיד אבל, זה שוק בתחילתו. מי שבעיקר קובע, זאת אומרת, זה בעיקר מסחרי וכאלה. אם מתפתח עכשיו, תחשבו רגע, זה גם שוק שמושפע מדברים של רשתות. אז אם למשל יש יוצר שפרסם, יצר ברנד של מיקרו סדרה נורא מצליחה בטיק טוק שלו, ואחר כך כאילו פונים אליו מהאפליקציה כזאת, אומרים לו בוא תעשה לנו סדרה כזאת. אז ברור שגם האפליקציה תרצה להגיד, אוקיי, this was made by, זה פה ושם. זאת אומרת, זה ספייס שהוא הולך ומתפתח כרגע. אוקיי? אבל נכון לכרגע זה לא עובד כמו טלוויזיה. זה אללה בבאללה כזה, מערב הפרוע. אני רק אגיד אבל, ערן, שדווקא כן יש עמודי IMDb, שכבר שמים את הסדרות האלה לכל דבר, עם כל הקרדיטים של השחקנים, של התסריטאי, של הבמאי, של המפיק, של הכל. זה התכוונתי בדאטה, זאת אומרת, זה לא... ברור, זאת אומרת, בוא נגיד בוויקיפדיה, יש נוכחות אינטרנטית ואתה יכול למצוא את הקרדיטים, בסדר? אבל זה לא עובד כמו, אתה יודע, שיש סדרה ובסוף כתוב כזה, נו, creator, או זה לא עובד בצורה הזאת. כן. אוקיי, אז אם אני חוזרת רגע שאלה אחורה לשאלה של יאיר על יוצרים ותסריטאים עצמאיים, להיכנס לשוק הזה, זה או מלפי מה שאתה אומר לגשת לאחת מחברות ההפקה להם רעיון, או פשוט לעשות כאלה בעצמנו, בטיקטוק. לא, אני קצת ארחיב בזה. ברמה העקרונית, או לחפש את ההזדמנות, זאת אומרת, תחשבו, איך אתם מגיעים לסדרה, זה אותו דבר, איך אתם מגיעים לסדרה שיהיה לכם סדרה בכאן 11. אז או שיש קול קורא, או שאתם מכירים מפיק שבדיוק יודע שעומד להיות קול קורא, או שאתם הולכים לקשת,
אז גם פה צריך למצוא את החברות האלה, לראות אם הן מחפשות תכנים, אם כן, להציע להם את זה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה באמת ליזום את זה בעצמכם, כי שוב, זה די דומה לסרט דל תקציב, אבל נגיד סתם, הסרט דל תקציב שאתה, נגיד שגייסת, אתה עושה את הסרט באזורים של 300,000 שקל, בסדר? בישראל לעשות סרט ב-300,000 שקל, חוץ מזה שזה קשה, גם כשאתה עושה אותו, אז כאילו, אין לך, למי תמכור אותו? כאילו, בייסיקלי יש לך מקום אחד שאתה יכול ללכת אליו ברמת הפצה, וזהו. כאן, אם יצרת סדרה שהיא טובה, היא יכולה להגיע כאילו באמת, יכולה להגיע לעשרות מיליוני צופים. וזה כאילו עולם חדש שנפתח לך, כאילו, שלא היה לנו לפני זה. והוא יותר מבעבע מזה, כי לנטפליקס, א', אין, אתה לא יכול ב-300,000 שקל לצלם סדרה לנטפליקס. זה פשוט לא משהו שאתה יכול לעשות אותו. כן. כמה זה קרוב להפקה גם של התמונה ב-AI? כאילו, הכוונה היא האם AI, כאילו, האם משתמשים ב-AI גם להפקות? התשובה לזה היא באופן חלקי כן, כרגע, נכון לכרגע זה, ה-AI משמש אצלנו במיוחד לספיישל אפקט, אוקיי? שמנו כבר בטריילר שראיתם, מן הסתם המטוס שנפל זה AI, אבל לא, אין כאילו, לפחות אצלנו, אבל גם בספייס באופן כללי, אין בכך שימוש ב-AI בשביל לג'נרט כאילו אנשים, זה עדיין מבוסס על אנשים אמיתיים. אבל זה צפוי להשתנות, כי ה-AI הולך ומתפתח, אבל זה הרצאה אחרת. כן. כמה פרקים יש בכל סדרה? אמרתי, עניתי על זה כבר, כאילו הסברתי את זה, יש 60 עד 70, בוא נגיד 60 ומעלה פרקים בסדרות, אבל יש גם סדרות יותר קצרות. אתה רואה עד שהסדרה ננעלת, כמו במשחק, ואז אם אתה משלם, או לא משנה, יש לך פטנטים אחרים, אתה יכול לראות את הסדרה עד הסוף. האם אתה יכול לדלג על פרקים? כן, עושה ככה ודלג לפרק הבא. מה הפלטפורמות שיש בישראל מלבד שורטיקל שאמרת? שוב, מה שאני יודע, יש את שורטיקל, יש את גמא, יש אותנו, את אפריל, וחוץ מזה יש עוד 3 חברות, אני לא יכול להגיד את השמות שלהם, כי הן עוד לא פעילות עדיין, ואני לא... זאת אומרת, לא בטוח שאני רשאי להגיד את השמות שלהם. מה הפלטפורמות אוקיי. יזם שרוצה להכניס פלואו, אז מה הפיצ'ר כזה לשוק האמריקאי? לא הבנתי את השאלה. אורי, רון, לא הבנתי את השאלה. אם אתה רוצה לשאול אותה בלייב, בבקשה. אתם מוזמנים גם לשאול בלייב. חיים שואל איפה מצולמות ההפקות בפועל, זו שאלה מאוד מעניינת. איפה באמת אתם מפיקים אותם ומצלמים? ההפקות, קודם כל ההפקות מצטלמות, לא רק, שוב, שלנו מצטלמות גם בישראל וגם במקומות אחרים בעולם. שוב, זה חלקית חוכמה הפקתית, חלקית תוכן, כאילו בשביל לקבל רקעים, מקומות, קירות, דברים שקצת יותר קשה למצוא בישראל. אז ברמה העקרונית, אנחנו נגיד באפריל מפקים ברחבי העולם. וזה נכון לגבי זה. מה סדר גודל של תקציב של סדרה? גם על זה דיברתי לא יודע, אני מניח שלא ראית את זה, אבל בהרצאה עצמה דיברתי. עקרונית, האזורי תקציב יחסית נמוכים, מדברים על אזורים של 30,000 דולר, אבל שוב, זה כמעט קשה כבר למצוא הפקות שנעשות בסכומים האלה, ועד ההפקות האמריקאיות של שחקנים אמריקאים, קאסטים, כאילו ניצבים, בקיצור, הרבה זה מדברות על אזורים של 200-300 אלף דולר. איפה משווקים את הסדרות אפליקציות? ברשתות החברתיות. אוקיי. עוד שאלות. עוד שאלות נוספות, משהו שרציתם להעלות, לדבר. איפה השאלות הקשות של האנשים שיגידו לי, מה, אבל זה חרא של דבר, זה הכל טלנובלות שטותיות כאלה ומפגרות. כן. אוקיי. אז הנה, זה נגיד, זה משהו אחד ששיקפו לי כאילו מדיון בקבוצת הצעירים, מה זה, זה נחוץ, זה כאילו, זה טלנובלה מגעילה, לואו בדג'ט. נכון, אתם צודקים. זה טלנובלות לואו בדג'ט עם משחק גרוע, וזה לא איכותי בכלל. אבל, וכאן אני חוזר למה שאמרתי לגבי לוטוס הלבן עונה 8. זה שוק בתחילתו, אוקיי? אם אתם רוצים לעשות נטפליקס, יאללה חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה. אף אחד לא ייתן לכם לעשות סדרת נטפליקס עם 22 מיליון דולר לפרק ב-The Crown, אם לא עשיתם כלום לפני זה, אוקיי? עכשיו, איך תעשו לפני זה? אין כמעט דרכים. בתור יוצרים ישראלים, אין, כאילו, הקולנוע, אין מה לעשות, הוא לא כמו שהוא היה פעם. הדברים הצטמצמו. פתאום נוצר כאן דרך חדשה, שגם פוגשת אותנו במקומות שכישראלים, ועוד דבר אחד, לצערי הרב מצבנו בעולם הוא לא טוב, אוקיי?
הקופרודוקציות כאילו הן לא נורא נפוצות כמו שהיו לפני 3-4 שנים, אז כישראלים אפילו עוד יותר קשה לנו למצוא שותפים מחו"ל שיבואו. והנה בא פטנט, שדרך אגב לא אנחנו המצאנו אותו, זה הסינים פאקינג המציאו אותו, אבל הוא כן מתחבר לעולמות הגיימינג. עכשיו יש חברות גיימינג ישראליות מאוד מאוד חזקות, כי אנחנו בתור, כי זה קצת מחובר להייטק. ובעצם המיקרו סדרות זה כאילו מין סניף קטן של הייטק. אז יש כאן אפשרות. אני דרך אגב, הנה, בתור תסריטאי ותיק, איש טלוויזיה, ווטאבר, עשיתי מלא דברים. היום עובד בחברת הייטק. בסדר? אז כאילו, אז לכן כרגע התכנים שאתם רואים הם תכנים לואו בדג'ט, מופקים בזול מאוד, עם נון אקטורס, אבל מסתבר שהקהל אוהב אותם. הקהל מתחבר לקצב. ודרך אגב, עוד תופעה מעניינת, שוב, אני עוקב על זה כבר 1.5 שנה. לפני 1.5 שנה הייתי נכנס לריל שורטס, בקטגוריות של הטאבים היה ז'אנרים וסוגי סיפורים. סליחה, ז'אנרים לא זוכר מה עוד. ולפני חצי שנה הוסיפו 2 רובריקות חדשות, Actors ו-Actresses. למה? כי הספייס הזה מתחיל לייצר כוכבים. עכשיו, כמו כל דבר, כוכב נוצר בגלל שהוא טוב. הוא טוב, הסדרה שלו עבדה, אפילו הבחור הזה שהראיתי לכם מ-Breaking the Ice, ב-We Will Meet Again הוא שיחק לא טוב, הוא גם היה שמן באיזה 5 קילו, ב-Breaking the Ice הוא נראה פצצות, משחק הרבה יותר טוב, עדיין לא מדהים, אבל יותר טוב, הוא משתפר. ולכן, גם הדבר הזה, אז העצה שלי אליכם, יש כאן עולם חדש, שאם תיכנסו אליו, יש סיכוי שכאילו, תבינו, נטפליקס תהיה שם. יש כבר דיבור על נטפליקס שורטס, כאילו, דיבור ודאי. יוטיוב שורטס, כולם הולכים לשם. אז כאילו אם אתם יוצרים, מתחילים ליצור לעצמכם שם, ואתם עושים דברים טובים בספייס הזה, הסיכוי שלכם להיכנס ולהתבגר ולעשות את פאקינג המאסטרפיס שלכם בהמשך הוא יותר גבוה. כי זה יקרה, השוק הזה ילך ויתבגר. בסדר? ועוד דבר אחד כאילו... אז אפשר בעצם לצלם את זה גם בטלפונים רגילים. אז זהו, הימים האלה שמצלמים בטלפון ומעלים וזה עובד, היו לפני 1.5 שנה. כבר לא. בוא נגיד, לא שמצלמים עם אלקסה, אבל הם מצלמים עם מצלמות כאילו דיגיטל טובות, וזה נראה טוב. אם אתה מצלם את זה בטלפון, זה לא נראה טוב. אלא אם כן, שוב, יש לך איזה קונספט כמו The Witch Blur Project או משהו כזה, שפיצחת את זה, ואתה יכול. בסדר? יש פה איזה כמה שאלות שמתייחסות למיקומים של הסדרות, אם זה כאילו צריך להיות מקומי או עדיף שלא יהיה מקומי, אם יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. כרגע, שוב, ממה שאני יודע, וזה... קודם כל תלוי לאיזה טריטוריה אתה מכוון. אם אתה מכוון לישראל, אז תכתוב טריטוריה. העולם הזה כרגע מתמקד יותר כאילו בשווקים הגדולים, אוקיי? ארצות הברית, אירופה, המזרח, דרום אמריקה, בקיצור, השווקים הגדולים יותר. אז אין לזה כאילו את הקטע של יאללה בוא נכתוב עכשיו איזו סדרה כזאת שתעניין את נטפליקס שורטס להראות את זה. אבל יכול להיות שעוד שנה זה כן יהיה, יכול להיות שעוד שנתיים זה כן יהיה, זה יגיע לשם. יכול להיות שהמשחקי דיון, זאת אומרת, זה כמו, שוב, אתה צריך להבין שדברים כן עובדים בצורה דומה. אז נגיד נטפליקס שהם עלו, הם לא היו הכל. הם היו אג'ים, הם עשו The Black Mirror, הם עשו דברים אג'ים בשביל למשוך קהל. היום מתנהגים אחרת כי היום יש להם ריאליטי ודברים כאלה, הכל. דרך אגב, אפרופו ריאליטי, הספייס הזה ילך ויגדל, כבר התחילו לעשות ריאליטי חדשים, אני יודע, כאילו ציפי רוזנבלום סיפרה לי, עשתה ריאליטי עכשיו לעולם המיקרו דרמה, וכאילו השוק הזה יתבגר, בסוף יהיו גם תוכניות בישול בפורמט הזה, כי כולם יהיו שם, אבל צריך כאילו להרגיש ולדעת מה צריך. נכון לכרגע זה מחפשים דברים יותר גדולים, רחבים שמגיעים יותר לקהלים, פחות מחפשים סיפור מקומי, אבל אני לא יודע, זה גם, תשמעו, גם אני לא... סגרתי לכם את זה, אבל את השוק הזה, ואני ממליץ לכם לבדוק אותו ולהתרשם ממנו. אני לא יודע מה יהיה עוד שנה, אני לא יודע מה יהיה עוד חצי שנה, כאילו, בוודאות. יכול להיות שסתם דוגמא, תעשה סדרה על חרדים, ובטלוויזיה זה גמר את הסוס בישראל, אבל שם במיקרו סדרות זה פתאום מתפוצץ. לא יודע, סתם זורק כאן איזה רעיון. יש לי גם שאלה, אם אפשר. כן, כן, בבקשה. אביטל. היי, זו אביטל. רציתי כאילו מה, לשאול... אביטל בקרמן, כאילו, או מה? אביטל בקרמן. נו, אז למה לא כתוב בקרמן שניתן כבוד? מודע כאילו, בעצמה, כתוב כן, אייפון. בדיוק. אני רציתי לשאול Yes. אם כן. בעצם הסדרות האלה הן כולן סדרות שהן, איך להגיד את זה? זאת אומרת, עמוד 1, עמוד 2, עמוד 3, עמוד 4, עמוד 5, או שזה יהיה אפיזודות
שזה הולך, אתה מבין מה אני שואלת? כי לא. במה שאני צופה בשורטס שאני צופה בהם, זאת אומרת שאני לא כן. צופה בכאלה דברים, אני צופה בדברים שאין להם התחלה, אמצע וסוף, זה פשוט כמו פרקים, כמו בסדרה אפיזודיאלית. שאלה, זה רק דרמה, זאת אומרת שזה מתחיל, ממשיך, אתה מבין מה אני שואלת? כן, אבל אז לא. אז מה שאת איזה סוג רואה הוא סדרה? לא... כן. לא, מיקרו סדרות, שוב, זה מה שאמרתי בתחילת ההרצאה שלי. זהו, לא הייתי בהתחלה, כן. אוקיי, אז הפיצוח מבחינתי של עולם, אז אני אחזור על זה שוב, לאלה שהצטרפו. כן. לדעתי יש שני פיצוחים, ואני אומר את זה במיוחד בשבילך, אביטל. כאילו, המיקרו סדרות פיצחו שני דברים. אחד, כאילו, ברמת פיצוח לדעתי, פיצוח אטום כזה. אחד, זה בעצם לקחו את הקצב של השורט פורם, לקחו את הקצב של הטיק טוק, אבל במקום שזה יהיה, כמו שאמרתי, אפיזודיאלי, במקום שזה יהיה חתול חמוד, כלב חמוד, רקדנית, שטיח, זה שומר אותך באותו נרטיב. זה בעצם סרט שמפורק למקטעים, קליפהנגרים, כל 60 שניות, 90 שניות. בסדר? כן. זה פיצוח אחד. והפיצוח השני זה המודל מוניטיזציה, שהוא פשוט כמו עולם הגיימינג, והוא פשוט מייצר יותר כסף פר יצירה מאשר כאילו האפשרויות האחרות. אפשר לראות דוגמת תסריט. האמת שלא הכנתי... אתם יודעים מה, לא הכנתי, אבל מה שכן הכנתי, רגע, אני רוצה, כאילו, אחת השאלות שואלים אותי, רגע, אתה כותב עם AI, ל-AI אין נשמה, אז אני רוצה לראות לכם קטע, ברשותכם, קטע חסר נשמה, ש- שאני וה-AI שלי, אני וה-AI שלי, כמו שאני אוהב להגיד, כאילו, כתבנו, יצרנו ביחד, רגע, אני צריך קודם להפעיל את זה, סורי. רגע, הכנה, מוכן. ועכשיו share, אבל הפעם אנחנו נוודא share sound, optimize, אוקיי, הכל בסדר. מוכנים? שימו לב, דקה וחצי. אתם רואים, תראו על השעון, אתם רואים כאן את הטיימר. 1:30, סצנה מתוך סדרה, מתוך הסדרה, אחת מסדרות האי, שנקראת Stranded on an Island. למען האמת סוג של גברים, כאילו, גברים במלכודת פוגשת לוסט כזה, בסדר? You don't understand the position that I'm in. שומעים? Then explain it to me. Make me understand why you're kissing men who terrify you. Because you're not strong enough. You're kind and gentle and good. But what does that mean here? Can your kindness stop Jackson from taking what he wants? Can your medical knowledge prevent Cole from trading me like property? I told you I'd protect you. I promise. With what? Your oath to do no harm? Your moral superiority? They don't care about any of that. They are predators and I'm prey. You're just another version of prey. Just useful prey. So you're choosing them? The predators? I'm trying to survive. I'm using the only weapons that I have. Manipulation, seduction, playing them, pitting them against each other. Because you can't protect me with good intentions. Trust me. Give me time to figure this out. I know I'm not like them, but that doesn't make me weak. Doesn't it? When push comes to shove, when Jackson decides to take me anyway, what will you do? Watch? Try to reason with them while he... I need someone who can actually stop them. Not with words or promises, but with force. And you can't do that. So that's it? You're giving up on us. There is no us if we don't survive. כן. אוקיי, אז משפטים כמו You're just another version of prey, או There is no us if we don't survive, כתב ה-AI שלי. נתתי לו אמנם הנחיות חכמות, אבל הוא כתב את זה, לא אני. זה משפטים טובים בעיניי. אז זהו, זה היה במקום דוגמת תסריט, זה הפרק. אני אגלה לכם שאשתו של ערן היא סופרת, ואני חושבת שהיא שותפה לסנטימנט שאתה זומם להחליף אותנו פשוט, את כולנו. זה טוב, בלי לכלוכים על הגר, זה לא קשור. להפך, אני רק חלדה, היא איתנו. לא, שנייה, אני חייב להגיד משהו לגבי להחליף אתכם. אני לא רואה את זה ככה. שוב, AI לא מחליף אותי, AI מעצים אותי. אז כאילו כרגע אני מייצר בקצב הרבה יותר גבוה ממה שייצרתי פעם, וגם בשפות שלא ייצרתי פעם. זאת אומרת, אנגלית, סתם דוגמה, סדרת ערפדים, יש שם דמות הרעי או ערפד בין 1000 שנים,
הוא מדבר אנגלית שקספירית כאילו, אנגלית כזה של פעם. זה לא משהו שכאילו הייתי יכול לעשות אם הייתי משקיע בזה הרבה כסף. אבל היכולת כאילו לייצר הרבה וזה עכשיו, זה כלי שלכולם יש אותו. זאת אומרת, מרגע שיש לך יכולת לספר סיפור, אוקיי? יהיה דרכים מסוימות שכאילו ה-AI מעצים אותך ויכול לתת לך זה. אז עכשיו שוב, זה כמובן הופך את כולנו הרי anyway בסוג של תחרות בכל מקרה, אבל כאילו אני חושב שהטובים שבנו, זה כאילו פשוט מעצים אותם, בסדר? אז אני מי לא שלא היה זורם. בהרצאה הקודמת של ערן על כתיבה עם AI, זה היה באמת מרתק, ואולי נעשה את זה שוב, כי זה כל הזמן רלוונטי, וכל הזמן צריך את זה, כי זה באמת חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, גם ככותבים. שאלות נוספות? כן, כן, אני רואה שיש כמה. הנה, כן. מצלמים עם טלפון נייד, ענינו. כמה תסריט דוגמאות. לצורך כתיבת AI, הם משתמשים, והאם אין עם זה בעיה משפטית? לא עד כמה שאני יודע, משתמשים ב-AI, כמו שאמרתי, אני וה-AI שלי כותבים. עכשיו שוב, תלוי באיזה רזולוציה אתה רוצה, כי יש כאילו, זה תלוי, יש מודלים שהם מה שנקרא פתוחים, יש מודלים זה תלוי אם אתה רוצה לחשוף את הדברים שלך, לא רוצה לחשוף את הדברים שלך, יש דרכים לעשות את זה. האם כאילו, האם ה-AI מבוסס על כתיבה של מישהו אחר, באשר הוא, וזה גניבה של הדבר שלו? אני לא יודע, סוגיה משפטית שצריך להתזה, אבל כאילו, אתה יודע, למה אני יודע לכתוב? כי קראתי הרבה תסריטים אחרים, או ראיתי הרבה סרטים אחרים, זאת אומרת, אני לא רואה בזה, אבל זה שוב, זו סוגיה שהיא טיפה אחרת. בוורטיקלי אי אפשר לצלם אקסטרים לונג שוט, זה לא נכון, אבל ורטיקלי התפיסה היא אחרת, והיא כן מאפשרת יותר אשליה. זאת אומרת, בוורטיקלי, בגלל שזה מאוד כזה, אז אם אתה מצלם בן אדם ומאחוריו עומד עץ, אפשר להגיד שהוא במשתלה. אם מאחוריו תשים רעיל של זה, הוא יהיה בבית מלון. זאת אומרת, יותר קל לזהות הלוקיישנים, ודרך אגב, זה מקל על ההפקה. אתה יכול כאילו לצלם תכלס במקומות הרבה יותר contained, ולייצר את זה. אבל זה לא נכון שאין לונג שוט, יש לנו גם שוטים שהם לונג שוט. האם תוכל להמליץ על צפייה במיקרו סדרות טובות? אני לא אכנס כאן לרשימה, אבל כאילו אני ספציפית, זה עניין של זה, כאילו יש את ריל שוט, זה דרמה בוקס, מי שמסתכל במבט ראשון זה נראה כאילו הם אותו דבר, אבל מי שכאילו מתחיל לעקוב אחריהם באופן רציף, רואה שיש בכל זאת שינויים. אני ספציפית שם דרמה וייב, הדרמות שלהם יותר, נראות לי יותר טובות, זאת אומרת יותר אוהב אותם באופן ספציפי. זהו, יש נתוני הכנסות מסדרות מצליחות. היה זה כאילו הראיתי את השקף הגדול, לא, אני לא נכנס כאן, זה לא הרצאה כי יש גם הרצאות כאלה למשקיעים ולזה, אבל כאילו, זה לא הרצאה, זה הרצאה שהכנתי לתסריטאים. הכנסות בסדרות מצליחות, אבל ברמה העקרונית, הסדרות המצליחות מגיעות לעשרות סלש מאות מיליוני צפיות ברחבי העולם. כן, שוב בבקשה את ה-AI, לא הבנתי. זה מדובר על ההרצאה של AI, אנחנו נארגן אותה שוב מתישהו במהלך השנה. וואלה. AI זה כל כך כאילו 2024, זה כבר כאילו, מה, לא כולם משתמשים בזה? זה מה שכולם אומרים. אם אתה חושב שמיוזיקל יכול לקחת חלק בפורמט הזה, כן, חד משמעית כן. כמה צילם היו לסדרה שאתם הפקתם? בוא, כאילו, שוב, מבלי להיכנס ליותר מדי רזולוציה, כי חלק מהדברים זה באמת ככה, גם סוג של סודות מסחריים. מדברים, כאילו בעולם, בספייס הזה, מדברים על 7-8 ימי צילום. שוב, היה כנס של מטא אתמול על מיקרו סדרות, אז כאילו, זה גם נתונים שנאמרו שם. 7-8 ימי צילום לסדרה באופן ממוצע. אנחנו יותר יעילים מזה. זאת אומרת, אנחנו באפריל מסוגלים לצלם בפחות ימים, ובצורה יותר יעילה. תשאלו את רודרמן. האם יש רווח שנכנס גם מצפיות ביוטיוב? אוקיי, אני פותח פה בזה, כי למרות שזה לא המומחיות שלי, זה רק משהו צריך להבדיל בין עולם ההפקה לעולם ההפצה. עכשיו, עולם ההפצה, ברגע שאתה מייצר נכס תוכן, לצורך העניין יצרת מיקרו סדרה, אז היא עולה בפוזיציה ראשונה כאקסקלוסיב, לא משנה, באפליקציה כלשהי, לתקופה מסוימת, היא לא לכל החיים. ברגע שהיא מסיימת תקופת האקסקלוסיב, היא נכנסת מה שנקרא, לשלב השני שלו, שבשלב השני אתה יכול למכור את הסדרה הזאת, נגיד ל10 פלטפורמות שונות, ואז הסדרה לא תהיה אקסקלוסיב במקום אחד, היא תהיה, מטבע הדברים תקבל גם הרבה פחות כסף על הסדרה הזאת, אבל זה, ואז אחרי שהיא גמרה אחרי שנה סיבוב, אתה יכול לשים אותה ביוטיוב ולקבל ממנה גם פרסומות. זאת אומרת, יש איזשהו מסלול מסוים שאתה עושה עם הנכס תוכן הזה שיצרת, למיצוי. אבל שוב, יש אנשים
שההפצה זה האמנות שלהם, זה לא האמנות שלי, אני רק נותן את זה בתור רקע כללי. מה עם נונסנס או תוכן אחר שיותר נוטה לקומי? תכלס, אם עושים קומדיה, שוב, אוקיי, אני אענה על השאלה הזאת בזה. מה מבדיל מיקרו סדרה מתוכן טוב בטיקטוק? הקליפהנגר, ההתחייבות לראות את כל התוכן. אם זה דקה וחצי מבריקה, אבל אין לה קליפהנגר והיא לא גורמת לך לראות את הדקה וחצי הבאה, זה יכול להיות תוכן מצוין בטיקטוק, זה לא יהיה תוכן טוב במיקרו סדרה. מיקרו סדרה, המטרה שלה זה שאנשים ישלמו, יעברו מה שנקרא את ה-threshold, יעברו את המכשול, ישלמו בצורה כזו או אחרת בשביל לראות את כל הדבר. אז לכן, לקומדיה, אני חושב שלחלוטין, שוב, צריך לפצח כאן תרבותית וזה. אני דרך אגב, הנה, הגשמתי פנטזיה, ממש אתמול סיימתי צילומים סופר מהירים של קומדיית אקשן. קומדיית אקשן פר אקסלנס, מרדפי מכוניות, ירי, קומדיה, רומנטיקה, מה שאתם רק רוצים. ואנחנו עושים את זה בתור ז'אנר, זאת אומרת, הקומדיה כקומדיה זה יעבוד. אם רוצים לעשות מערכוני נונסנס, או מערכונים באופן כללי, נראה לי שזה לא הספייס הנכון. זה יכול לעבוד ברשתות החברתיות ולבנות אולי כוכב, או טאלנט מה שנקרא, אבל מי שאתה רוצה כאילו בתוך עולם המיקרוסדרות, אתה צריך שהתוכן יהיה אדיקטיב. אתה צריך שהוא יהיה אדיקטיב ושגם יגרום לך לראות יותר מאשר 15 דקות ברצף. מה המודל של ההנאה לפעולה כדי שירכשו את המשך הצפייה בסדרה, איך זה עובד? בעצם מה שאמרת עכשיו, לא? זה הקליפהנגר. נכון, אבל שוב, דיברתי על זה, היה שקף כזה במצגת, שוב, אני מניח שאנשים יתייחסו וברחו. ברמה העקרונית זה עובד, בתשובה הקצרה, זה עובד כמו גיימינג. הווה אומר, אתה רואה 9, זה באזור של 9 פרקים פלוס מינוס, ואז אתה רוצה לראות את הפרק הבא, תראה פרסומת, תעשה צ'ק אין, תשלם סאבסקריפשן, כאילו, נותן לך משהו כזה, נקרא מיקרו טרנזקשנס, זה עובד כמו גיימינג. כמו שזה עובד בקנדי קראש, ככה זה עובד במיקרו סדרות. יפה, אוקיי, שאלות טובות. יש עוד, אנחנו סוגרים שעה מרתקת ומעניינת מאוד. שאלות אחרונות, משהו שחשוב לכם מאוד לשאול, כל עוד ערן איתנו, משהו שאתם צריכים לצאת מפה איתו. רגע, רודרמן, תיתן משפט אחרון כאילו בתור אחד שביים וערך לנו סדרה. מה החוויה שלך בתור... יאללה, עמית. בתור כוכב עולה. כן, וואו, זה אינטנסיבי ממש, מאתגר. אבל באמת כל מה שערן אמר זה נכון, כי תכלס זה לצאת לצלם הפקה של פיצ'ר, פשוט לצאת לצלם, ואני חושב שזה משהו שמדברים הרבה על הקולנוע העצמאי בארץ וכל זה, זה כאילו האבולוציה של הקולנוע העצמאי במידה מסוימת, ואני כן, אני חושב שיש לזה באמת שמה שערן אומר זה נכון, התוכן הולך להתפתח שם, אתה מכרת לי את Breaking Bad, אני לא יודע איך הגעת ל-White Lotus פתאום, ירדת ברמה כן, שניתי, זה התחיל באיזה, מישהו אמר White Lotus, מי שם זה, לא יודע, יושב לי... כן, Breaking Bad כי אין עונה, אחי, זה נגמר, זהו, כאילו... יש פלוריבוס, נכון, אתה צודק, אבל לא, אני לא עד כדי כך מעודכן. לא ראיתי עדיין פלוריבוס, סליחה, אני הייתי חייב להגיד, הייתי חייב להוציא את זה. טרם ראיתי את פלוריבוס, סורי, אני יותר מדי עסוק. מה זה, ככותב זה לא... שמתאימה למיקרודרמה. כן, שאלות אחרונות, תודה עמית. שאלות אחרונות, משהו, עניינים? אוקיי. ערן, תודה רבה. זה היה מאוד מעניין, סלש, לא יודעת, מלחיץ גם קצת, אבל גם מעודד אולי. אז אני אתייחס רק למלחיץ. תשמעו, כל שינוי יש בו משהו מסוכן, אבל גם מייצר הזדמנות. אני אומר שוב, אני עד לפני חצי שנה, 13 הפקות הופקו בחיי, שוב, מאוד מכובד. בחצי שנה האחרונה, עוד 11 הפקות. ראיתם את הפוסטרים, אז כאילו... Don't fight it, ride it. אוקיי, כאילו... זה מייצר לכם הזדמנות, אל תפחדו מזה. נשים את זה על סטיקר. תודה רבה. רגע, עוד מילה. כן, מיקי. אז אם יש לי פיצ'ר עכשיו, אני לא יודעת מה לעשות איתו, ללכת לכיוון הזה, ללכת לכיוון השני, בלבלת אותי לגמרי. כל עוד גרמתי לך לחשוב, זה בסדר, נסתפק. אין פה תשובות חד משמעיות, מיקי, אף אחד לא יכול להגיד לך לאן ללכת עם הפיצ'ר ומה לעשות. זה עוד אופציה ועוד מחשבה לאן